שלום חברים, מה נותר לומר? עכשיו באופן רשמי, 160 קרבון, גרסת ה-8000 של מרידה, עכשיו כבר זוג מורכב, אפשר להסתכל ולרדת לרמת הפרטים, פשוט חבילה נהדרת. האופניים מגיעים עם מעביר אחורי XT, עם רוקשוק דלוקס מאחורה, יותר נכון סופר דלוקס סלקט, עם אפשרות לשליטה על שיקוך חזרה ושיקוך קיבוץ, מותקף טלסקופי של מרידה, שיפטר XT, בלמי SLX, הפור פיסטון החדשים, פשוט נראים מצוין, עם ידית ארגונומית קטנה וקליפרים מרובעים. הבומר החדש של מרזוקי, ה-Z1, שהוא למעשה פוק 36, אפשר גם לראות את זה בכיסוי הכפתור, וזה שמצוין שהקארטריג' כאן הוא פיט גריפ, ידית נעילה מוזבת יפה. שימו לב לצלעות הקירור, או יותר נכון פתחי העברור להכנסת הקבלים ו הוצאת החום מהשלדה של הסוללה. סוללה פנימית מובנית הנשלפת בקלות. האופניים מגיעים עם קיט מולטיטול בחלקם האחורי, עם זרוע נעילה שהיא גם מפתח אלן, מערכת XT 1/12 חדשה של שימאנו, עם 10-51 שיניים ו-12 הילוכים, וכמובן שילדת קרבון ומערכת שימאנו 8000 הכוללת צג דיגיטלי, וכמובן המנוע המוכר והאמין, וסוללה פנימית 504 וואט. וכל התענוג הזה מחירו לצרכן הוא, חבר'ה תנו לזה להיכנס לפוקוס, 27,719 לחבר מועדון. אופני קרבון, חלקים יותר ממספקים, גלגל 29 קדמי, גלגלי פול קרום, סט גלגלים מלא, גלגל 27.5 אחורי, יופי של חבילה. מרידה 160, 8,000 במקרה הזה, שאתם רואים כאן בצבע סגול, חבל שזה לא בשמש כדי להראות לכם כמה אופניים יפים. פרטים נוספים בחנויות רוזן ומינץ וחנויות נבחרות.